צופים יקרים, שלום וברכה. אם היו עוצרים אותנו ברחוב ושואלים אותנו, תגיד לי, תגידי לי, מה השאיפה של החיים שלך? מה השאיפה של החיים שלך? מה היית מאחל לעצמך הכי טוב שיש? אז היינו חושבים ואומרים, תשמע, לחיות טוב. תראה, בריאות במזומן. כל השאר אפשר גם בתשלומים ותשלומים נוחים. העיקר הבריאות. בקשו יותר. תראה, מה אני הייתי שואף? אתה רוצה לשמוע מה באמת אני רוצה? אז ככה, אני הייתי רוצה בריאות, ליהנות מהחיים, נחת מהילדים, המשפחה, פרנסה. תראה, כסף זה בסך הכל אמצעי. אז שוב פעם נחזור למטרה הראשונה. ליהנות, בקיצור, ליהנות מהחיים. שיהיה לי כמה שפחות טוב, כמה שפחות סבל, רע, אם זה בריאות או כל שאר דברים שיכולים להיות, כל אותם מרכיבים וגורמי סיכון שנמצאים אצלנו בעולם שלנו. אני רוצה לחיות טוב. תחשוב יותר גדול. מה היית רוצה? תראה, מה כבר בן אדם יכול לבקש? אמרתי, ליהנות, לזה, שיהיה נחמד, שיהיה כיף, הלאה, מה עוד? אתה יודע מה? עולם הבא. אני רוצה גן עדן. אני רוצה גם ליהנות פה וגם ליהנות שם. שזה לא יבוא אחד על חשבון השני. לקבל גן עדן, חיים טובים, חיים מאושרים. זה התקווה שלי. זו השאיפה. המשנה באבות מציבה את השאלה. במסכת אבות היא שואלת, מהי תקוותו של האדם? אומר התנא באבות, שתקוות אנוש רימה. אתם יודעים מה זה רימה? רימה זה תולעים, תולעת. תקוותי, תקוותכם הצופים, זה להיות תולעת. כן, ידעתם? לא. הפתעה? באמת? שאני אהיה תולעת? אין משהו קצת יותר מכובד מזה? אומר התנא באבות, כן, זה שאיפה, זה שאיפה, שאיפת חיים של בן אדם, להיות תולעת. לא ידעתי, מה פירוש של הדברים? זה חסר פשר. שתקוות אנוש רימה. צופים יקרים, בתוכנית הזו אנחנו ניסה למסע מרתק בצורת ההנהגה של בורא עולם בעולם שלנו. יש לאלוקים מערכת, מערכת מאוד מאוד מיוחדת, שדרך המערכת הזו הוא קובע הנהגה בעולם שלנו. בספר במדבר מופיע תיאור מעניין, הסיפור המפורסם על מרים, כאשר מרים, אחותו של משה רבנו, משוחחת עם אהרון. היא אומרת לו, למה משה מרגיש את עצמו קדוש יותר מאיתנו? אני נביאה וגם אתה נביא. גם אישה יכולה להיות נביאה. היו לנו נביאות בעם ישראל, דבורה, חולדה, מרים, אסתר. אני נביאה ואתה נביא וגם משה נביא. אז למה הוא מרגיש את עצמו יותר קדוש מאיתנו, יותר מיוחד מאיתנו? באותו רגע מתגלה אליהם האלוקים ואומר למרים ולאהרון, אומר להם, לא עבדי כמשה, בכל ביתי נאמנו. משה הוא נביא, אבל אין בינו לבין שאר הנביאים בכלל מכנה משותף. משה הוא אדון הנביאים. הפערים הם בכלל לא אותו דבר. ומכיוון, אומר האלוקים, שאת מרים דיברת צרה באחיך, למרות שזה הייתה שם לטובה וכולי, אבל זה לפחות לדרגתה, זה היה כביכול דבר שרה באח שלה, כביכול מעטת את רום דרגתו שהוא כמוכן, לכן, ברגע שהאלוקים מסתלק מעליהם, והנה מרים מצורעת כשלג. צרעת. ברגע שאדם היה מצורע, מבחינה רוחנית הוא נחשב כאדם תמה. הצרעת שמופיעה בתורה זו לא הצרעת המוכרת היום, מחלה מדבקת, אלא צרעת שזה מחלת אור רוחנית, באה על ידי אבחון של כהן, לא של רופא בכלל, זה לא קשור לרופאים, והולכת על ידי תשובתו של האדם. לכן האדם נמצא בשלב הזה בשלב של טומאה, צא החוצה, תסתגר מחוץ למחנה. וכך באמת היה, מרים יוצאת החוצה. בדרך כלל, המצורעים שדיברו לשון הרע ונצטרעו ויצאו מחוץ למחנה, עם ישראל שהתחיל מסע, הוא הלך. מה איתם? בסדר, שיתקדמו אחרינו, שיגיעו. אבל קרה כאן דבר מעניין. והעם לא נסע עד אסף מרים. העם ממתין במשך 7 ימים. שמרים תתרפא מצרעתה ותצטרף איתנו למחנה, ויחד כולם נוסעים. מה קרה?
למה עם שלם ממתין? טוב, אחותו של משה, מה זאת אומרת? קרובים! כן, אבל זה לא נכון. כי לא ככה נסו במדבר. על פי השם יחנו, ועל פי השם יישאו. עם ישראל חנה ונסה על פי דברו של האלוקים. היו רואים את הענן שהיה מעליהם מתגלגל ונעמד, ומתחיל ללכת לפניהם, ומיישר את הבקעות, הוא היה מגביע אותם, ואת הערים הוא היה מוריד כדי שילכו במישור, שיהיה נעים, שיהיה נחמד. האלוקים היה מחליט מי יישא במדבר ומתי ינוחו. והנה האלוקים החליט המתנה, והעם לא נסע עד אסף מרים. האלוקים החליט שצריך להמתין פה עוד 7 ימים. למה? מה הסיבה? התשובה היא, מעשה טוב אחד שעשתה מרים 80 שנה קודם לכן. זה קרה בלידתו של משה. התקופה הייתה אחת התקופות הכי שחורות לעם ישראל. כל הבן הילוד היאורה תשליחו. פרעה נתן בפקודה שכל ילד שנולד בעם ישראל ובעיתוי מסוים גם אצל המצרים, הבנים הזכרים ייקחו אותם ויזרקו אותם ליאור, מאכל התנינים ולדגי היאור. וכך באמת היה. אלפי ילדים, מאות, אולי מיליונים, כיוון שבמצרים ילדו 6 בקרס אחת, נזרקו ליאור ומתו. משה רבנו נולד, אחותו מרים לוקחת ושמה אותו בתוך התיבה והולכת איתו ליאור. היא מניחה את התיבה ביאור והיא ממתינה במשך מספר שעות לראות מה יעלה בגורלו של אח שלה הקטן, שברוח הנבואה היא צופה לו עתיד מזהיר מאוד. מה יקרה איתו? מצד אחד גזירה של פרעה, מצד שני יש לה נבואה, ונבואה זה דבר אמיתי, זה 100%. נבואה שהיא 99% היא לא נבואה. הנביא הזה חייב מיתה. נבואה זה ספץ, כי מאלוקים הכל יוצא מושלם. אז איך זה מסתדר עם הנתונים בשטח? היא יושבת להמתין, לראות, לשמור על אחיה מרחוק. ואז ירדה בתיה, ביתו של פרעה, היא רואה ילד קטן, היא מודעת לגזרה של אבא שלה, אבל הוא מצא חן בעיניה. היא לוקחת אותו ואוספת אותו. מרים יוצאת מסבך השיחים, ואז בתיה מציעה לה, האם את מכירה אישה שיכולה להעניק את הילד הזה? הוא מצא חן בעיניי, זה שלי. האם את מכירה מישהי שיכולה להעניק אותו? היא אמרה לה, כן, דווקא יש לי. והיא לוקחת את משה ומחזירה אותו לאמא שלו, ליוכבד, כדי שיוכבד תעניק אותו. משה נמצא בביתה של יוכבד אמו, בפקודת המלך. האלוקים סובב שכל המערכת כולה, עוד המלך יגן על המושיע העתידי של עם ישראל. לימים שמשה גדל, הוא נלקח לארמונו של פרעה, שם הוא שעה עד גיל 20. לאחר מכן הוא עזב את מצרים. את מרים המתנת למשה רבנו לראות מה יקרה איתו? הקדוש ברוך הוא לא שוכח שום דבר. אנחנו וכל עם ישראל, מיליונים, ישבו להמתין במשך 7 ימים עד שאת תוכלי להאסף. זה לא מקרה חד פעמי, זה דפוס פעולה של האלוקים. משה רבנו, כאשר הוא נמצא באחת המצבים הקשים עם עם ישראל התאהבו את האהבה במדבר, פונה משה אל האלוקים ואומר לו, ריבונו של עולם, אני לא אוכל לבדי שאת את כל מסע העם הזה, אני חייב עזרה, תן לי עזרה. אומר לה אלוקים, אין בעיה. העזרה שלך תהיה, תבחר לך 70 איש מעם ישראל, ואותם 70 אנשים, אני אכיל עליהם את רוח הנבואה, והם יהיו לך לעזר בהנהגת העם, 70 הזקנים. היו 2 בעם ישראל, שלמרות שהם היו במניין הזקנים, בכל אופן הם לא הגיעו. זקן לצורך ההגדרה זה לא עניין של גיל, אלא זה עניין של חוכמה. זקן זה קנה חוכמה. אדם שקנה חוכמה. כמובן שגם זקן זה אדם שהוא מבוגר בגיל. אבל הוא יכול להיות מאוד מאוד צעיר, ומבחינת התורה הוא נחשב כזקן, מבחינת היכולת הרוחנית שלו, קומתו הרוחנית. היו 2 בעם ישראל שלמרות שהם זומנו לאספה, בכל אופן הם לא הגיעו, על מנת שיוכלו אנשים אחרים להיכנס במקומם. מי הם היו? אלדד ומידד. אלדד ומידד היו האחים החורגים של משה רבנו. אביו של משה היה אמרם, דודתו הייתה יוכבד. יוכבד הייתה ביתו של לוי.
אמרם נשא את דודתו. אנחנו יודעים היום, לאחר מתן תורה, שאסור להתחתן עם דודה. זה איסור ערווה, אחד מגילוי עריות. במעמד הר סיני, אמרם אומר, רגע, יש לי פה איסור ערווה, אני לא יכול לחיות איתה. ואז הם נפרדו. יוכבד הלכה ונישאה לצפן בן פרנח, אדם חשוב מאוד בעם ישראל, ונולדו להם שני ילדים. נולדו להם אלדד ומידד. אלדד ומידד היו האחים של משה רבנו מן האימא, לאחר שהיא נפרדה מאמרם כתוצאה ממעמד הר סיני. אלדד ומידד מתנבאים במחנה. כאשר הרוח חלה על אותם 70 זקנים, אמר האלוקים לאלדד ומידד, אתם מיעטתם את עצמכם, פיניתם כביכול מקום, נשארתם במחנה, לא הלכתם עם כל הזקנים לאספה בפתח אוהל מועד, אתם תזכו לקבל את הנבואה גם שאתם במחנה. אז פתאום גרשום, בנו של משה רבנו, שומע שניים מתנבאים במחנה. מי הם? אלדד ומידד. מה הייתה הנבואה? הנבואה הייתה כך, זה נבואת זעם. משה מת ויהושע הוא זה שמכניס את עם ישראל. נא לזכור, זה קרה בשנה השנייה לצאת בני ישראל בארץ מצרים, עוד משה לא ידע שהוא עתיד למות במדבר. והם אומרים, אנחנו עוד ניתקע פה במדבר, ומשה ימות, ויהושע הוא זה שיכניס. נבואה שבאמת התגשמה. נבואה שנייה הייתה על מלחמת גוג ומגוג. מה שאנחנו יודעים על פי הנבואות בזכריה ויחזקאל, מלחמת גוג ומגוג עתידה להתרחש כאן, על אדמת ישראל. אנחנו צופים לה שהיא עתידה להיות. באחרית הימים אנחנו מרחיבים קצת יותר מה בדיוק עתיד להתרחש כאן על אדמת ישראל. אבל את זה הם צופים לפני 3,300 שנה. עוד ביותם במדבר הם מתנבאים על גוג ומגוג ועל משה מת ויהושע מכניס. גרשום שומע את זה, חורה לו, הוא רץ מהר אל אבא שלו ואומר לו, אבא, תשמע מה שמדברים עליך. יהושע מהר מזדעק, אני משרת של משה רבנו, הוא ימות ואני אניג, אני אפר לרגליך משה, כל חיי אני צמוד אליך. לא מצחן ביניהם הנבואה. משה רבנו דווקא קיבל את זה די ברוגע. משה אמר להם, עזבו, הלוואי וכל עם השם יהיו נביאים. מה קרה? נבואה, בסדר. הנבואה הזו היא נבואת אמת. אז יהושע מכניס, אז לא אני, אז אלוקים בוחר מישהו אחר לתפקיד. אני אמות במדבר. מה קרה שיש יהודי שהתנבא שעוד מישהו זכה למדרגה גבוהה? נשמח בזה. אשריכם. משה רבנו לוקח את הדברים הללו ברוגע. היה כאן דבר אחד שהוא לא היה בסדר. הנבואה הייתה נבואת אמת. עובדה שמשה נפטר ובאמת יהושע הוא זה שהכניס. אלדד ומידד היו נביאים, גם זה אנחנו יודעים. דבר אחד לא היה כאן כפי שצריך. מביקש ממך אלדד ומביקש ממך מידד לדבר את הנבואה הזו. זה שקיבלת שדר, זה לא אומר שאתה צריך לפרסם את זה עדיין. אלוקים נתן לך אישור לפרסם? הם פרסמו נבואה שהם לא ביקשו. נרשם להם בתקיעה, X. אלוקים אמר, אני לא נציבתי אתכם לדבר, אתם דיברתם? צריך להגיע על זה בחשבון. ובאמת, בשונה ממרים שעשתה מעשה טוב וקיבלה תמורתו דבר טוב, אלדד ומידד חלפו שנים. בתלמוד, במסכת חגיגה, מופיע את התיאור הבא. ישבו שני תלמידים לפני רבי יהודה הנשיא, גדול תנאי ארץ ישראל, מחבר המשנה או חותם המשנה. הם ישבו לפניו, והתלמידים הללו היו אילמים, לא יכולים לדבר. רבי יהודה הנשיא מוסר שיעור, והוא רואה את השני אילמים הללו, ממלמלים, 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 ממלמלים. רוצים להגיד משהו. רחמנות, הם לא יכולים לדבר. הם אילמים, אין להם את האפשרות. עוד יום ועוד יום, והם מתמידים, יושבים בשורה הראשונה. אכפת להם, חשוב להם. רבי יהודה הנשיא מתפלל, אומר, ריבונו של עולם, תפתח להם את הפה. פתחו את הפה ומצאו שהם ידעו את כל התורה כולה. מה הם לא ידעו? אותם שני תלמידים. כמה זה מתסכל, לפעמים בן אדם רוצה להגיד משהו, רוצה, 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 אבל לא יוצא לו. אין לכם מושג עד כמה, זה יכול להוציא בן אדם משפיות הדעת. זה מה שהם עברו, עברו תהליך מאוד מאוד מפרך. האלוקים, למה עשה את זה לאותם שניים? אומר הרמה מפנו,
חיבר ספר שקשור לגלגולי נשמות. הנשמה שלנו היא נשמה נצחית. הגוף הוא כמו בגד, פושט בגד ולובש בגד אחר. אותו דבר גם כן הגוף של האדם. אפשר ללבוש צורה ולפשוט צורה. הנשמה של האדם היא נצחית. מי הייתה אותה נשמה של אותם שני אילמים בשיעורו של רבי יהודה הנשיא? אומר הרמה מפנו, אלה הם היו נשמותיהם של אלדד ומידד. אמר להם האלוקים, אתם דיברתם במקום שלא היה צריך לדבר, אתם תחזרו לפה עוד פעם ולא תדברו במקום שצריך לדבר. לאלוקים יש לו מקם. מה זה מקם? מקם זה לא מגלה כיוון מרחק, אלא מקם זה מידה כנגד מידה. האלוקים בודק, השם צילך על יד ימיניך, יד קפוצה, צל קפוץ, יד פשוטה, צל פשוט. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. האלוקים מתנהג עם האדם בדרך שבה הוא מתנהג, בדרך שהאדם מודד, בה מודדים לו. האלוקים תמיד שוקל על כף המאזניים, איך אתה התנהגת ואיך אתה רוצה שיתנהגו אליך. האם אתה מוכן לוותר? אבל אתה רוצה שאלוקים תמיד יוותר לך, אבל לאחרים אתה לא מוכן לוותר. האלוקים יצטקל על אותה מערכת, על אותה מידה. האלוקים משקלל, כפי שאנחנו מתנהגים, ככה אלוקים משיב לנו, אנחנו, בעצמנו, את אותו דפוס התנהגות. זה דבר מדהים. נחזור להתחלה. שאלנו מה תקוותו של האדם. תקוות אנוש רימה? באמת? להיות תולעת? מסתבר שכן. שהנשמה יוצאת מן הגוף, היא עוברת תהליך מסוים. חלק מהתהליך, היום יש לזה גם מחקרים קליניים, מדעיים, דוקטור ריימונד מודי בספרו Life After Life, מרחיב על כל מיני שלבים, שישה שלבים שעוברת הנשמה ברגע שהיא יוצאת מהגוף. אחד מהם זו סקירת החיים. סוקרים לה את החיים בפניה, והאדם נעמד לפני משפט על מעשיו, לטוב או למוטב. ולא תמיד הקפי לזכותו. הרבה מאוד פעמים היינו נגועים בכל מיני דברים אישיים, התנהגנו בצורות לא ראויות והגונות. בקיצור, אפילו הצדיק, אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. על אחת כמה וכמה מי שלא נמצא במדרגה הזו, שיש לו כנראה כמה חבילות טובות לשים אותם לחובתו. קורה, בן אדם מגיע לבדין של מעלה, שמים את הזכויות ואת העבירות, פתאום הוא רואה, וואלה, הקף יורדת למטה, הקף של החובה. מה עושים? ניגש לסנגור, מנער אותו, אומר לו, תשמע חביבי, אתה חייב להציל אותי. אני לא רוצה להגיע לגיהנום, לא רוצה להגיע לכליה. אומר לסנגור, מה אתה רוצה שאני אגיד? זה מה שאתה עשית, מה שבישלת, זה מה שתאכל. מה אני יכול לעשות? ואז הבן אדם אומר, זוז, תן לי, אני רוצה לדבר. הוא נעמד לפני בדין של מעלה ואומר, ברשות בדין של מעלה. אני רוצה לטעון לזכותי מספר טענות. נכון שיש פה כף לחובתי ובאמת התנהגתי בצורה שהיא לא ראויה, אבל בדין של מעלה אני חושב שהמאבק הוא לא מאבק הוגן. למה? מפני שתראו את המלאך הזה, והוא מצביע אז על מלאך המוות שהוא השטן, הוא יצר הרע והוא מלאך המוות, זה אותו מלאך, כך אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא. בהתחלה הוא מפתה את האדם, אחרי זה הוא מקטרג עליו, מלכלך עליו, ואחרי זה הוא מלאך המוות, הוא בא גם לעשות את השלב של הביצוע. הוא אומר, תראו אותו, מלאך שחור, מלא בעיניים, אש שחורה, איך אני בשר ודם מסכן, ככה כזה קטן, איך אני יכול להתמודד עם דבר כזה? הוא מאש, ואני אפר, רימה, תולה, תסתכלו על הגוף, תראו מה קורה בקבר. מה אתם רוצים, שאחד כמוני, כזה קטנטן, יתמודד עם כזה מלאך? אני אפס. דממה. וואלה, באמת טענה נכונה. מה אתה רוצה, היחסי כוחות בכלל לא משתווים. טרח, דפיקה של פטיש על השולחן, אב בית הדין אומר, בית הדין יוצא להידיינות, חצי שעה הפסקה. קיים הדיינים ויוצאים, מתחיל רחש באולם, תשמעת, ניגש אליו הסנגור, לוחץ לו את היד, אומר לו, תשמע חביבי, אתה יודע, אם הטענה שלך מתקבלת זה תקדים, אף אחד לא טען את זה, איך חשבת על זה? וככה דיבורים פה ושם, כן יהיה, כן יקבלו, לא יקבלו, חלפה חצי שעה. דפיקה, בית הדין חוזר, מתיישבים בית הדין, לאחר התייעצות, החלטנו לקבל את הטענה. הטענה נתקבלה, בתנאי אחד, שבאמת הנתונים שנאמרו כאן הם נתונים נכונים. קטן קטן לעומת גדול גדול. בואו נראה. ואז מכניסים לאולם מסך עם הקרן,
האורות קווים, וכולם יושבים לצפות בסרט של החיים. ואז רואים אותו. עכשיו מישהו עקף אותו בכביש, בלי לתת וינקר, או נראה לו שהוא לא נתן וינקר. איזה צפצופים! סנבר אותו, עד הצומת הבא הוא לא עזב אותו. הוא נכנס הביתה, ארוחת ערב לא הייתה מונחת על השולחן. איזה קטן! אריה! איזה שעגות, איזה השתוללויות! משהו לא מצא חן בעיניו, את הסכסוכי שכנים שלו? מרים לו את הכל, מרים לו את הסרט של החיים שלו. עד כמה הוא היה קטן שהוא רצה להיות קטן, ועד כמה הוא היה גדול, ענק, אריה, אמתני, תוקף, דורס, כאשר הוא רצה. חביבי, הכל תלוי היה ברצון שלך. דברים שרצית, דברים שרצית, נלחמנו עליהם. דברים שלא רצינו, החלטנו להיות כאלה. ראש קטן, ולהגדיל ראש. אם באמת טענתו של האדם היא טענה נכונה, אז הרי שהוא ישתמש איתה רק מתי שנוח לו. אומר בית הדין, אם באמת כל החיים שלך היו חיים שבהם היית מרגיש את עצמך באמת קטן, היית מרגיש את עצמך כשפל, לא מתנסה, לא כועס, לא מתעצבן, עובד על מידותיך, גם שאתה צודק. עובד על המידות, מגיב שצריך להגיב בצורה ראויה, לא מתלהמת, חלילה לא כיבדו אותך או לא עשו משהו כרצונך, אתה יודע לתת את מערכת האיזון, אז באמת אתה צודק. כזה קטן, נגיד כזה גדול, מי יכול להצליח? אבל שאתה גדול שאתה רוצה, ואתה קטן שלא בא לך, זה לא טענה, זה אינטרס. ואז נחתם גזר הדין. תקוות אנוש זה רימה. זו לא תקווה, זה תלוי בנו. האדם יכול לנהל מערכת של חיים, שהיא מערכת של חיים שתהיה רגועה יותר. לפני משורת הדין, מבטרת יותר, סולחת, גם שאנחנו צודקים, איך לסלוח, איך לוותר, זה עוד עניין. אבל לשם היא הגישה, זהו הכיוון שלנו. אנחנו ניגשים בגישה הזו. ואז אפשר להגיע לאלוקים ולהגיד לו, ריבונו של עולם, אנחנו ויתרנו וסלחנו, גם שהיינו צודקים, העברנו על המידות שלנו. אז גם אתה, למרות שאתה צודק ואנחנו לא בסדר, תעביר גם אתה על המידות שלנו. לכן, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. המקום של האלוקים עובד. איך אתה מתנהג? אתה מעביר על המידות גם שאתה צודק? אני גם אעביר על פשעיך שאני צודק. האלוקים מתנהג איתנו באותה מערכת, באותה מידה. זאת אין לנו פרספקטיבה מאוד מעניינת לחיים. הצורת ההתנהלות שבה אנחנו מתנהלים, הצורה שבה אלוקים מנהיג את העולם. אני רוצה לסיים בסיפור. סיפור טרגי. אבל יכול לתת לנו איזושהי זווית ראייה מעניינת, גם על דברים שנראים לנו לכאורה במבט ראשון, שזה דבר תמוע. לפני 25 שנה, בעיר אשדוד, התבצע הרצח, השוד, שוד מלווה ברציחה הראשון. חנות תרשיטים ברחוב המרכזי של העיר, נשדדה על ידי ארבעה עבריינים. שלושה נכנסו פנימה, שדדו את בעל החנות ורצחו אותו בסוף השוד, כאשר הוא התנגד, ואחד עמד בחוץ ושמר שאף אחד לא ייכנס פנימה לחנות שהחברים מבצעים את השוד. הכנופיה ברחה. הם היו מקצוענים, לא השאירו לא טביעות אצבע ולא סימנים מזהים. אבל למשטרה היה להם חוש ריח במי מדובר. מי יכול לעשות כאלה דברים? אבל שוב פעם, אין ראיות מוצקות. אז חוץ מלעכב לחקירה, מה אתה יכול לעשות? אין הרבה דברים שאפשר לעשות. וככה החבורה הזו המשיכה להסתובב. כביכול, אין דין ואין דיין. שלושה רצחו, אחד שמר. חלפו מספר חודשים. צומת אשדוד. תאונת דרכים קטלנית. ארבעה צעירים ברכב. הנהג נפצע אנושות. ושלושת הצעירים נהרגו. כשהפרמדיק הגיע, בוודאי לזירת האירוע, הוא הסתכל ראה ארבע חבר'ה צעירים, הרים עיניים לשמיים ואמר, אלוקים, בואי נה, היו צעירים, למה לקחת אותם? כשהגיע קצין המשטרה לזירת האירוע, הוא זיהה את החבר'ה. זה ששמר קיבל פציעה אנושה, ושלושת הרוצחים, אמנם בלי הראיות, לפחות לנו כבשר ודם, נהרגו באותה תאונת דרכים קטלנית. הקצין הרים עיניים לשמיים ואמר, אלוקים, יש דין ויש דיין. המערכת היא מערכת שנסגרת. חשוב שנשים את המשקפיים הללו לחיים. יש מקום. איך שאתה
נסתכל, באותה משקפיים מסתכלים גם עליך. נסתכל על השני בטובה, האלוקים מסתכל עלינו גם כן, באותה משקפיים, משקפיים של טובה. נסתכל על השני במשקפי שמש, שחורות, נראה רק שחור, האלוקים מסתכל עלינו באותה מידה. השם צילך על יד ימיניך. זהו המקם, המקם של בורא עולם. אנחנו פוגשים אותו במהלך התנ"ך, לאורך ההיסטוריה. ישנם עוד מקרים נוספים בתנ"ך שאנחנו מוצאים את המידה כנגד מידה. דוד המלך שחרט את כנף מעילו של שאול לימים בסוף ימיו, חיסו אותו בבגדים ולא היה לו חם. אתה זלזלת בבגד של בן אדם, גם הבגדים לא יחסו אותך. הבגדים לא ישמרו לך על חום הגוף. בגד הוא לא מחמם, הוא שומר על חום הגוף. אומר האלוקים, הפעולה הטבעית של הבגד, אני מעלים לך אותה. שוב פעם, המקם של האלוקים חוזר מידה כנגד מידה. אנחנו נוכל לראות את זה על עצמנו. קחו לעצמכם כל מיני מאורעות, שחזרו אותם. תוכלו להצליב צורות התנהגות שלנו וצורות התנהגות של האלוקים הנהיג אותנו. הכל תלוי בנו. עכשיו, המושכות, צופים יקרים, נמצאים בידיים שלנו. אנחנו יכולים לנתב באיזו צורה ובאיזו דרך יראו חיינו. אומר האלוקים, הרבה דברים אני קובע בעולם, ואילו רשע או צדיק לא כאמר, דאמר רבי חנינה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אומר האלוקים, לאן תבחר, לאיפה תחליט לנסוע, לאיפה תחליט ללכת, זוהי בחירתנו החופשית. אנחנו יכולים לבחור איך האלוקים ינהיג אותנו וכיצד הוא יתנהל איתנו. להפעיל הפעלת המקם, המקם של בורא עולם, תלויה בידיים שלנו. תודה רבה לכם על ההקשבה. שיהיה לכם בהצלחה. להתראות.